הזמנו את העובדים לסדנה של 3 שעות, שהמטרה המרכזית היא להברר, לתקף, לנרמל, להבין שאנחנו נמצאים באירוע שהוא לא נורמלי, והתגובות שלנו הן נורמליות. יש ערך מאוד מאוד גדול גם בלהקשיב. יהיה זה קל, לא תהיה זה קל. מצב שהוא לא מוגדר. אני לא יודעת מה לעשות. רק אז נפל לי הסימון, הקנה מידה של האירוע. אתגר שלא נכתב בשום תסריט. עובדים סוציאליים שצריכים לעזוב את המשפחה שלהם, ואני שמח כשעלה הרעיון עם המנכ״ל בישיבות עבודה. אז יש מי שיטפל במטפל.